ערב טוב לכולם, נשמות טהורות, השתבח בורא ויתעלה, ברוך הבא. הרי אני מקשר עצמי כל מחשבה, דיבור ומעשה לכל הצדיקים האמיתיים בדורנו, כל הצדיקים האמיתיים שוכני עפר לרבנו הקדוש. נחל נחל נובע מקור מקור חוכמה, נחל נחל נובע מקור מקור חוכמה, מקור מקור חוכמה, מקור חוכמה. רבנו נחמן בן פייגה בן שמחה, זכותו תגן על כל ישראל, אמן. אשרינו שזכינו להתקרב לרבנו, אשרינו, אשרינו שזכינו להתקרב לרבנו, אשרינו. עשרת הבן יונתן בן תהילה, יונתן נחמן בן תהילה שהשתחרר מהכלא, אמן. אמן גם, אמן. הרי השם יזכה אותו לצאת מאוקראינה, יזכה את כולנו לצאת מהכלא. יהי רצון לפניך אדוני לאמור טוב שלח ריבונו בריבונו שם ככה נעשה חשבון נקים רצון ריבונו של עולם. כן, אחי יקרים, נשמות טהורות, דיברנו כבר מההלכה הזאת, נתחדש איתה לגמרי, דברים חדשים יורדים כל רגע ורגע לעולם. כי כל העבודות שבעולם שציוונו השם יתברך לעבוד אותו על פי התורה הקדושה, כולם מבחינת בירורים לברר הטוב מהרע שנפל דחטא אדם הראשון כידוע. אבל יש שני מיני בירורים. דהיינו, יש בירור אחד, מה שאנו בזה העולם צריכים לברר דמצוות ומעשים טובים, ויש בירור שני, מה שהשם יתברך בעצמו מברר כביכול, וזה בחינת מה שאמרו רבותינו ז"ל, שהשם יתברך עצמו מקיים את התורה, נכון? כמו שאמרו, מנין שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין, מנין שהקדוש ברוך הוא מבקר חולים, והכל הוא בחינת בירורים. שימו לב ללשון, ניכנס לשיעור הזה, השם יזכה עוד מי שירדור לו בלב השיעור הזה, הוא כבר יהיה בן אדם, כן, כבר לא שייך לעולם הזה. והכל הוא בחינת בירורים, מה שהשם יתברך בעצמו עושה לתקן העולם, לברר הטוב מהרע, שהוא בחינת כלל התורה והמצוות. כי יש בירורים שמתבררים על ידי מצוות תפילין, ועל כן גם השם יתברך בעצמו מניח תפילין. מה זאת אומרת? דהיינו שמברר הבירורים שהם בחינת הנחת תפילין. היינו, אם יהודי מניח למטה תפילין, באותו רגע הקדוש ברוך הוא מברר לו את התפילין, את התיקון שלהם הגבוה בעולמות העליונים, כפי מה שהוא עשה מלמטה. אז יש שתי בירורים לאדם, כן, ושני בירורים האלו שהם למעלה הם גם הם מהשם יתברך, ומלמטה בעולם המעשה. זה נקרא, אחי היקרים אהוביי, התערותא דלתתא והתערותא דלעילא. תכף שאדם מתעורר מלמטה, מעט מיד מתעורר מלמעלה כנגדו. השם צילך על יד ימינך, צל. אומר רבי נתן, הוא באמת שניהם אחד. כי בהתערותא דלתתא התער לעילא כידוע, והנשלם התיקון והבירור צריך לברר לתקן על ידי אותה המצווה. כי אחד בלא חברו אי אפשר להשלים התיקון והבירור. כי האדם בלא השם יתברך בוודאי לא יכול לברר. כי מה אנו מה חיינו. נכון, אני עושה מצווה, מברר, עשיתי ככה, זהו, מה תיקנתי את העולם, ברר, זהו, מה אני עושה? בלי השם לא יכול לברר כלום. כמו שכתוב, עם אדוני לא בני בית שאמרו בוניו בו. וגם השם יתברך, שימו לב, בלא האדם כביכול אינו יכול לברר הבירורים בעצמו. ככה הוא ברא את האדם, הוא עשה ככה, שאם אתה לא תעשה אני לא אברר. אז צריך את שתיהם. אבל באמת זה רק אחד, זה רק השם. אי אפשר להבין את זה בשכל בעולם הזה. תקשיבו טוב,
כי רק בשביל זה ברא את העולם, בשביל האדם, כדי שהאדם די כעסוק לברר תקן כל הבירורים כידוע. כי הכל מסר השם יתברך בעד האדם. כמו שכתוב, ואז נתן לבני אדם ואלו שני בחינות, איך הם מתקבצים, שימו לב, ומתחברים יחד. היינו, איך זה נעשה, מה אני עושה, מה השם עושה. אי אפשר להבין בשכל אנושי בשום אופן. כי לכאורה, כפי שכל אנושים נראים כסותרים זה את זה חס ושלום. כי באמת אנו צריכים לעשות בתיקון העולם על פי התורה והמצוות. כי כל העולם נברא כי בשביל זה. בשביל האדם, בעל בחירה שהכל תלוי בו כידוע. ואף על פי כן בוודאי הכל על ידי הקדוש ברוך הוא בלבד. איך זה יכול להיות? שימו לב. ואפילו כל עסק התורה והמצוות וכל המעשים טובים, הכל מאיתו יתברך. כי ממך הכל ומידך נתנו לך, ואף על פי כן אנו דייקה צריכים להתעורר לעסוק בעבודתו יתברך, כאילו הדבר תלוי בנו דייקה. כאילו. ובוודאי אי אפשר להבין שני הבחינות אלו יחד, ואסור לכנוס בחקירות כאלו כלל. אדם יכול להגיד, אם זה מהכל מהשם, אז שעשה אותי צדיק. נכון? אבל אני צריך לעשות משהו. עוד מעט תראה שזה רק אתה גם, זה גם בעיה. עוד מעט, ואסור לעשות כלל לסמוך רק על אמונה, כי החקירה הזאת היא בחינת הידיעה והבחירה. איך השם הכל ממנו, ולי יש איזה בחירה בכלל. שאי אפשר להבין להשיג בשום אופן, כי הידיעה היא בחינת ההנהגה והתיקון שנעשה על ידי השם יתברך לבד כרצונו. מה זה ידיעה? הידיעה שלו יתברך הוא רצונו, כי כמו שרוצה כן יהיה בוודאי, וזהו ידיעתו, שיודע מה שיהיה, כי יודע שיהיה כמו שהוא רוצה, כי הכל ברצונו. אז רגע, אם אני אהיה כמו שאני רוצה, איך יש לי כוח לעשות טוב או רע? פה נכנס הבלבול, פה אסור לך להיכנס. ועל כן נקראת הידיעה בלשון אהבה ורצון. אומר, נמצא שהידיעה היא בחינת התיקון והבירור הנעשה על ידי ידיעתו ורצונו, והבחירה, כן, היא בחינת התיקון והבירור שנעשה על ידינו, דייקה כפי בחירתנו, כמו שאתה בוחר. ואסור לכנוס חקירות אלו כלל. כשאתה אומר לי הכל מהשם ויהיה כמו שהוא רוצה, מצד אחד אתה אומר לי שיש בחירה. אי אפשר להבין את זה בשכל, עדיין עוד לא הגענו לזה. יבוא יום אחרי שיהיה גאולה, ירד השכל הזה בעולם ולא יהיה בחירה. אנחנו נראה שהכל היה מהשם, ואיך הכל אתה אומר והכל אחד. כי עכשיו אני לא יכול להשיג את זה בשכל. ואסור לכנוס בחקירות אלו כלל, כי הם בחינת מקיפים. מה זה מקיפים? יש מקיף שהוא לא יכול להיכנס לדעת שלי. השם ברא אותי שאני לא יכול להבין את השכל הזה. אין, אי אפשר להבין. למה הוא ברא את זה, ואיפה שאני לא מבין, בגלל זה נקרא בחירה. אני לא יודע מה אני צריך לעשות, כמה אני צריך לעשות וכמה הוא מסיים. היינו שאי אפשר להשיג בזה העולם, כלל כי עיקר כוח הבחירה נמשך רק מזה שאנו יודעים השכל של הבחירה, כמו שאמר רבנו ז"ל. ועל כן אנחנו מחויבים לעשות את שלנו, לעסוק בעבודת השם בכל כוחנו, ואנחנו נעשה מה שמוטל עלינו, והשם ברך יעשה את שלו לסייע אותנו בעבודתו, להשלים הבירור כרצונו יתברך, ואסור לחקור בעניין זה כלל, רק לסמוך על אמונה לבד, כי זה עיקר כוח הבחירה. מה שאנו יודעים זה השכל של הידיעה והבחירה, שהם שני בירורים, בחינת תרותא דלעילא והתערותא דלתתא, שבאמת שניהם אחד. כי הבחירה היא בתוך הידיעה, כי משם אומר רבנו רק אי אפשר להשיג, כי משם עיקר כוח ברם, השם משיגים שכל זה. דוגמה, רבקה אמנו, ויתרוצצו הבנים בקרבה. מה זה הבנים התרוצצו? אומרים חז"ל הקדושים, מי היה בבטן שלה? עשיו ויעקב. שהיה מקום של עבודה זרה, מי רוצה לצאת? עשיו. שהיה את עוברת ליד ישיבה, תלמוד תורה, יעקב אבינו, ככה כתוב במדרש. השואלים, מביא הרב דסלר עליו השלום, שאלה יפה, אומר איך זה יכול להיות? שעשיו, אתה אומר לי שמהבטן של אמא שלו כבר היה רשע. אז מה זה רוצה ממנו? כביכול הוא נולד ככה, אבל אתה רואה שהוא נולד רשע.
הוא נולד עם רצון בבית, עוד לא יצא לנו לעולם, הוא כבר רוצה לעשות רע. אומר באמת, אומרים המדרש ככה, אומר דבר עצום, תקשיבו טוב, באמת היה לו יצר רע גדול. באמת היה לו יצר רע גדול, היה לו משיכה לרב, הוא לא יכול לעשות שום טוב באמת. אבל אם הוא היה רק לא עושה רע, אם היה לו מחשבה מבטל אותה, לא עושה רע בבחינה שלו, עושה התערותלתא מהמקום שלו, הוא היה עולה ליעקב אבינו. אז זה הנקודה, שמאיפה מתחיל הבחירה של כל אחד, אף אחד לא יודע, רק הקדוש ברוך הוא. אז איך אתה עצוב? סימן שאתה חושב שאתה מכיר את הקדוש ברוך הוא. הנה עשיתי ככה, מי אמר לך? מי אמר לך? גם אם נפלת לאן שנפלת, תדע לך אחי יקר, רבנו אומר לא אכפת לי, תתחיל מההתחלה. למה? תכף שאדם עושה משהו למטה עורר למעלה, עוד מעט תראו ונתברר בזה עוד יותר ועוד יותר. וכל התורה כולה תלויה בזה, כי כל התורה כולה תלויה רק בבחירה שנמשכת מזה שהם מבינים שכל זה, וזה בחינת אחד דיבר אלוקים, שתיים זו שמעתי. היינו שהשם מדבר, מה נראה לי עכשיו השם אומר, עכשיו אני שומע, נכון? מה פתאום? יוצא מצב שהשם מדבר ואתה שומע זה אחד, זה לא שעכשיו אני צריך לשמוע, יש לי בחירה לשמוע או לא, נכון? אבל פי כן הכל מהשם מתברר ויש בחירה, שבאמת הוא בחינה אחת. היינו שעיקר העוז והגבורה להכניע הסטרא אחרא והקליפות הוא לאלוהים, כי הכל מאיתו לבד. אתה לא יכול להכניע את הקליפות בלי השם יתברך, ואף על פי כן לך אדוני חסד, כי אתה תשלם לאיש. למה אתה משלם לי? לך השם חסד. היינו, כי אף על פי כן ציווה עלינו די כלעשות, והוא בחסדו משלם לאיש. מה זה כמעשהו? כאילו הוא עושה. איזה שחרור, אה? כאילו הוא עשה. שימו לב, וזה שאמר התנא, אם אין אני לי, מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? כי עיקר העולם נברא בשביל הבחירה, ועל כן ודאי אני מוכרח לעבוד השם בהרבה תורה ומעשים טובים, ואם אין אני לי, מי לי? היינו, אף על פי כן אני בעצמי, אני יכול לעשות שום דבר בלעדו יתברך. מה אני יכול כבר לעשות? וכשאני לעצמי, מה אני? אם אני לבד, מה אני? כי צריכים שני הבחינות שלנו, ולסמוך על הכל, על השם יתברך. שימו לב, לעשות את שלי, זה שלמות. זה שלמות האמונה. זה תיקון האמונה עכשיו, אחי היקרים. יש צדיק יסוד עולם, רבנו הקדוש, שימו לב, שהוא זכה לשכל הזה בשלמות. היינו, ידיעה מוחלטת באמת, שלד ידע בר תפיסה בכלל, כן? ואף על פי כן, מלוא כל הארץ כבודו, כן? ויש בחירה, והכל מהשם ואין בחירה, והוא ידע את זה בשכל אמיתי בדעת. מה ששום בריאה לא יכולה לדעת את זה בעולם הזה. זה רבנו. כן, עכשיו הוא צריך לטפטף לי משמה דיבורים שיחלחלו לי ללב ויחדשו לי את הנשמה בהתחדשות, מה ששום צדיק מבריאת העולם לא יכול לעשות לך בחיים. אם תשמע לרבנו, גם לא בדורות של התנאים הכי גדולים לא יכולים לזכות מה שיהודי יזכה לבירור האמונה. שימו לב, כי תנאים היו קדושי עולם, מחיי מתים, אבל הם בעצמם לא הבינו את זה השכל. איך הכל מהשם, ואף על פי כן יש בחירה. כן, כן, אצלהם זה היה לעבוד את השם איום ונורא, זה עבודות. כן? אבל כשהם ראו את הדור האחרון שלנו, הם לא רצו לרדת לפה בכלל. מה זה זה, מה זה זה, מה זה זה? איך זה יכול להיות שמדברים קטנים כאלה, מה אבל מה עשו הבונים? הייתה ראש פינה, בא רבנו עד לגו, אלה שמאסתם בהם, הנשמות האלה, שעדיין לא צריכו לרדת כי לא אחת אותם, אני אביא אותם לראש פינה. אי אפשר לתאר בעולמות העליונים, כן, אומר רבנו קטן שבאנשי, אם הוא מציית אותי. איי, ואז אתה אומר לי, מילי שלבר תראו בידייקה, וכשאני לעצמי מה אני? אז אומר, אם כן ירצה להמתין ששיא תחילה זה השכל, שיביא לך מתקבצים מתחברים. אם אתה אומר לי שהכל מהשם, אז מה אני צריך לעשות? כלום, מה אני צריך עכשיו זה? אם אתה אומר לי שהכל ממני, אני לא יכול כלום. תראה איזה יצרה יש לי. אז מה נעשה? אני לא מבין מה קורה פה. אני אחליט, יבוא יום שאני אבין את השכל הזה, כן, זה מה שהעולם, ואז אני אעבוד השם.
זה הוא אומר פה התנא, זה משומר לך לסיים סייעתן, ואם לא עכשיו, מתי? אתה לא יכול להגיד את זה, כי בסוף שתמיד השכל הזה לא לך בחירה יותר, שכל. כי עכשיו שאתה נמצא במציאות, שאתה לא רואה מה אתה פועל, שאתה לא רואה מה אתה עושה, ולפעמים אתה עושה דברים קטנים ומזעזעים עולמות שלמים ואתה עצוב. למה? כי אתה מנסה להבין בשכל מה אתה פועל. וזה בחינת אחים שלי איסור בשר בחלב. זה בשר בחלב, שימו לב. למה בשר בחלב? כי כל אחד בענפי נפש שרה. כל אחד מותר לבד, נכון? כי בשר בחינת הבירור מתברר על ידינו. בא בהמה, אמא לא שוחט אותה, אין לה תיקון, נכון? אסור לי לאכול אותה. תראה שחיטה, יוצא מצב שזה בירור על ידינו מלמטה, נכון? חלב, איך אני שותה חלב של פרה? אסור לי איבר מן החי וגמה, איך ידענו שחטה יותר חלב? גם מה זה חלב? זה דם. אבל זה הבירור של השם יתברך בעצמו. שהוא התיר לי לשתות החלב, למה? זה בירור של הקדוש ברוך הוא בעצמו. יוצא מצב זה בירור של מעלה. יפה, שימו לב ללשון. תקשיבו טוב. אומר רבי נתן, כחלב ברת מעליה, על די השם. והבירור שנעשה על ידך זה שחיטה. אסור לאכול בשר וחלב ביחד. אומר רבי נתן, תיזהר לערבב בשתי השכלים האלה ביחד. יענו לנסות להבין איך זה מהשם, מה הבירור שלי, ולנסות לחבר אותם ביחד. פה זה נקרא איסור בשר וחלב, ושם כולם נופלים אחי. אומר תראו שכל הנפילות של האנשים זה שמה, שאנשים לא מבינים, כן, או שהם עצובים שהם עשו קצת. למה אתה רוצה לעשות הרבה? כי אתה חושב שרק אתה מברר את העולם ואין השם. כן? שימו לב, או שבן אדם יגיד הפוך, עוד מעט תראה, לא רוצה כדי רבי נתן, שימו לב מה אומר פה. אומר שמי שרוצה לחברם בדעתו יחד להבין להשיג בדעתו חקירות אלו, הוא נכשל באין סומך, כי משם עיקר אחיזת הסטרא אחרא. כן? אדם יכול להגיד ככה, השם ברא אותי עם תאווה, נכון? נבראתי ככה, אבל יש לך בירור של מטה. אז למה השם לא, אם השם רוצה שישנה אותי, ואז מה נהיה? גאווה אחי, מצדים של גאווה, שהאדם חושב מה שיש לי, אני לא עושה שום בירור, ככה נבראתי, אני לא צריך לשנות את עצמי, איזה כיף, איזה חמוד, כן, נבראתי ככה, אני זה, יש לי מידות כאלה, הוא לא חושב שהוא צריך לברר מלמטה כלום. גם אם תגיד לי שהוא עכשיו אומר, מאמין שצריך לברר למטה, אבל הוא רואה שזה כל כך קשה, אז הוא אומר חליק, אם השם רוצה שיתקן, אז הוא לא עושה כלום. נמצא שפה הוא נכשל בשתי הבחינות, או בבירור של מטה, או בבירור של מעלה. אבל אם היית מאמין שאם אתה עושה מלמטה, כן, יש התערותא דלתתא ויש התערותא דלעילא, מיד הקדוש ברוך הוא, מה הוא עושה? גומר מלמעלה. אז היית עושה מה שאתה כן יכול לעשות. אומר וזה בשמובא בתיקונים, שימו לב תיקוני הזוהר. מה אומר שם סבא דמשפטים רבי שמעון? קום אניר אינין דינו סבין. אתה יודע מה זה סבין? את הצדיקים הקדושים, תלך תאיר להם את העיניים. אומר סבא דסבין לרבי שמעון, למי? למי להאיר את העיניים? דינו סבין דלאיתו למיכלון ביסרא, שלא יאכלו בשר בחלב. באמת? זה מה שקוראים תיקוני הזוהר? תאיר את העיניים לתנאים שלא בשר בחלב. מה אתה רואה פה? כי את הבירור הזה שלא יתערבב להם איפה מתחיל למטה בירור של מעלה, שלא יחשבו שהם עכשיו עושים איזה משהו ובשנייה אחת רבנו אומר מקובל גימטריה נואף. הוא עושה עכשיו ככה בקבלה, עכשיו הוא מזיז את העולמות אחי, כאילו היי נואף. איפה השם? איפה השם? הבנת? לבד בלי השם זה ניאוף. אומר רבי נתן, שימו לב, היינו, כי מי שרוצה לכנוס בהשגות אלוקות צריך להיזהר שיהיה לו צמצום בדעתו, שלא יכנוס במה שאין לו רשות, מבחינת במופלא ממך אל תדרוש, ותכף שרואה מבוכה שאי אפשר להשיגה להבינה, כן, יברח משם ויסמוך רק על אמונה, ומי שפוגם בזה זה בחינת פגם אכילת בשר וחלב ברוחניות. כי כל המבוכות שהם מבינים אותם נראים כשני דברים סותרים זה את זה, כאילו שני הפכים. עוד מעט תסביר את זה טוב.
כמו הידיעה והבחירה. ובאמת אי אפשר להבינם חברם בדעתו בזה העולם בשום אופן. שימו לב, מה זה ידיעה בחירה? גם אדם לומד תורה, הוא יודע הרבה דברים. איך זה יכול להיות שכל מה שאני יודע, עדיין אני לא מצליח לעשות כלום? פה אתה נכנס בבירורים מאוד שלא קשורים אליך. כי יכול להיות שאני יודע דברים איומים ונוראים ונשגבים, ועכשיו התיקון שלי זה מה? לעשות מה שאני כן יכול לעשות. שימו לב, וזה בחינת דבש שהתירה התורה. איך התורה התירה לי דבש? כתוב היוצא מן הטמא, טמא. אבל איך הדבש? מי התיר לי את הדבש? הדבש זה בירור של הקדוש ברוך הוא בעצמו, שהוא התיר לי אותו. למה הוא כבר זה בירור של מעלה? בואו תבינו, על רבי עטר לוקח אותנו עכשיו, תקשיבו טוב. כי דבש יוצא מן הטמא ואף על פי כן התירה התורה בלי שום תיקון, כי הוא מתברר מאליו על ידי השם יתברך לבד. וזה באמת נפלאות תמים דעים שאי אפשר להשיג. מי ייתן טהור מטמא, ובזה טעמי שמשון הגיבור. איך הוא טעה בזה? הלך ליסה, זה היה צריך להיות משיח, אישה מבנות פלישתים. ואומר לו, הוא לא נעשה אותה לשם תאווה, חס ושלום, קודש קודשים. שימו לב, מה הוא ראה? הוא ראה שעכשיו צריך להוציא את הניצות של אלה שמתגברים עלינו, דווקא לקח משם ולצאת ניצות. רגע, מה אתה מתעסק במה? שימו לב, כי הלך לבנות פלישתים, ואומר לו אביו ואמו, האין בבנות אחיך אישה? והם לא ידעו, תראו מה אומר הפסוק, פחד פחדים, והם לא ידעו כי מאדוני הוא. איך זה מהשם? זה מהשם? אבל הוא הלך עשה משהו לא טוב. שימו לב, כי טוענה הוא מבקש מפלישתים. לכאורה דבר קשה. אם כן שהיה מהשם, למה אמרו רבותינו ז"ל שמשון הלך אחר עיניו, ולפיכך נקראו פלישתים את עיניו? אבל זה היה מהשם. אך על פי המבואר העניין כי בוודאי השם יתברך עוסק בתיקון העולם בעצמו תמיד, ובוודאי הוא גומר תמיד ויגמור הכל כרצונו, כמו שכתוב אתה מרום לעולם אדוני, פירש רש"י לעולם ידך על העליונה. בוא דוד יצחק, בוא ברוך הבא, כנס. אך אף על פי כן אסור לנו לעשות, שימו לב איזה דיבור, שום דבר כנגד התורה הקדושה. השם יתקן, גם אם נפלת לעבירה הוא יתקן את העולם, איתך או בלעדיך. הבנת? שימו לב, ומי שפוגם איזה דבר הוא פוגם בכל העולמות, הוא מחריב קלקל הרבה. אבל אף על פי כן השם יתברך גומר ויגמור כרצונו, וזה הדבר אי אפשר להבין כלל, כי הוא עניין מבוכה שהכל נעשה על ידי השם יתברך, ואף על פי כן הכל תלוי באדם, שזה אי אפשר להבין לשום אופן כנ"ל. אבל כן יש כמה דברים שהאדם עושה כנגד השם וכנגד התורה, ואחר כך על ידי זה דייקה גומר השם יתברך כרצונו, אפילו עם מה שעשית גרוע, ואף על פי כן זה האדם שעשה עבירה, לא שיענש. כן? תראו למה אומר פה, כמו שמצאנו פרעה שהכביד ליבו כנגד השם יתברך, ועל זה זה נתגדד כדי שמו יתברך, כמו שכתוב, ופרעה הקריב את ישראל. מה זה הקריב את ישראל? אומרים הקריב אותם להשם. אז בוא נשים לו גרטל. יש לו זכות, לא? איזה זכות? אתה יודע, הולך לשלם על זה. שימו לב, בדיוק קרא לו פרשה שהעם ישראל, מה הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו? איי, כמה צריך להתחזק באמונה בעצמנו, אחים שלי. תראו בפרשה, אני אומר לכם, ראיתי משהו, נזדעזעתי. הקדוש ברוך הוא, אברהם אבינו, סבא שלנו הקדוש עליון, בגיל כבר 90, והקדוש ברוך הוא מרמז לו שהוא הולך להביא לו ישועה. הוא לא רואה כבר, אין לו כלום. גיל 90. ואז הוא אומר לו, לו יחיה, איזה טעות, לו יחיה ישמעאל לפניך. אמר לו, איזה ילדים עכשיו, לפחות ישמעאל יישאר לי. והשם תראו איך לוקח אותו למקום אחר. מה אומר לו? אבל יהיה לך בן. אני משחרר עכשיו. תראו מה זה שהאדם לא מאמין בעצמו, לאן הוא יכול להגיע. הוא אומר רש"י הקדוש, תקשיבו טוב, כן? רבקה אימנו מתפללת לילד, רבקה הכרה. יצחק אין לו, שתי מתפללים, זה מתפלל פה וזה מתפלל שם. מה כתוב? ויעתר לו השם, מה רש"י אומר? לא ולא לה.
למה? לא מתאים לי הדיבור הזה. לא, אבל מה אמרנו? מה זה בעל תשובה? נכון, יש בעיה פה בדיבור. אם אתה אומר לי לא דומה תפילת צדיק בן צדיק לתפילת צדיק בן רשע, הוא צדיק בן צדיק, היא הייתה תפילת צדיק בן רשע. אז מה החידוש היפה פה? הוא לא אמר אצל הקדוש ברוך הוא התפילה שלו יותר חשובה. מה הוא אמר? אינו דומה תפילת צדיק בן צדיק. התפילה שלו היא לא דומה לתפילה שלו. הוא מתפלל עם ביטחון. היא בגלל שהיא בת שרשע חושבת שהשם לא ייתן לה, אז התפילה שלה בלי כלים. מה יצא ממנה עשיו? זה הנקודה. אינו דומה תפילת צדיק, תמיד יש לך תרדיפות העצמיות, אני לא מספיק טוב, ואבא שלי, ולמה נולדתי במקום כזה. ואז זה נקרא חסרון אמונה בהשם, כי הקדוש ברוך הוא שם אותך איפה שהוא רוצה לשים אותך עם יצר הרע, כמו שהוא יודע מה הוא שם לך בעולם. ואם אתה תנסה להסתכל ולזהות את הקדושה שלך ואת המעלה שלך במה שאתה רואה בעיניים, אתה תיפול. כי הארי הקדוש אמר לרבי חיים ויטל, תדע לך שגודל של נשמה זה לא מה שהעולם חושבים. עוד מעט נראה פה מה זה נשמה גבוהה. שימו לב, אומר רבי נתן, ועל כן מועיל תשובה על כל העוונות שבעולם. מועיל תשובה על כל העוונות שבעולם, אף על פי שעשה מה שעשה ופגם מה שפגם וקלקל מה שקלקל, אף על פי כן מועיל תשובה על הכל. ואין לך דבר שעומד בפני התשובה, ולכאורה אי אפשר להבין תשובה. מה זה תשובה? כי מאחר שעל די עבירה אני מחריב ומקלקל לאיבר והמידה והעולם התלויים מצווה זו. נכון? איך הבן אומר, אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, דיבור חריף. קודם כל אתה חייב להאמין שאתה מקלקל. אתה לא יכול להגיד אני לא עושה כלום, אז אתה לא תאמין שאתה מתקן גם. הקלקול הוא קלקול. ולך מתקנים. איך זה יכול להיות שהחרבתי משהו ועכשיו יוצא מצב שגם התשובה הופכת עוון לזכות? אומר רבי נתן, איך יוכל לחזור תקן די תשובה חרטה משקלקל? ועל כן באמת שאלו לכולם. מה כולם? מי זה כולם? לכל המלאכים ולכל הצדיקים. הנפש החוטאת היא תמות. למה? זה לא השם. אבל השם יתברך חנון ורחום והקדים תשובה לעולם. שימו לב איזה דיבור, כי הוא יתברך יודע גדולתו ואף אחד לא יודע כמה הוא גדול. אבל אתה כל כך יודע כמה השם גדול, בגלל זה אתה כל המעצוב. מי מחייב את עצמך? אתה מחייב כל את עצמך, אתה רודף את עצמך, אחי. למה? כי אתה מתעסק כל הזמן ברור של מטה, ברור של מעלה. תעשה מה שאתה יכול, אין מעט או הרבה, ככה קראו את כולם, אחי. התבודדות. רבנו אמר, אין דבר כזה יום להתבודדות. אבל מה זה יום להתבודדות? יש ימים קשים, אחי. יש ימים קשים. מה עושים? מה עושים, אחי? בוא תראה רבי שמשון ברסקי, הנכד של רבנו. רק בדור הזה עבדו על כולם בעיניים. תראו, הוא כותב למישהו, תסתכלו. תראו, אחים שלי. כותב לאחד. סימנתי את זה בשבילכם, אהוביי. רבנו אמר שאין בריאות, תראו מה אומר פה. ודאי צריכים לזהר גבול תפילה והתבודדו כפי היכולת. כפי היכולת, הופה. הנכד של רבנו. קודש קודשים! רבי שוברסקי! אש! כפי היכולת בכל יום, אין ליקוטי תפילות ותהילים, ואין בהתבודדות לפחות בכל יום כמה דקות. הופה. כנראה יש יצר הרע ברסלב. הבנת? שעה זה דבר עצום מאוד, כי רבנו אמר שעה. אבל שעה זה זמן לא מדויק. כי יש בחינה לפעמים בשמיים. אתה יודע מתי? אני לפעמים מדבר עם אנשים שהתבודדות מורידים את הפנים. אתה יודע למה? כי אמרו לך שעה. אם לא שעה לא. ככה גרו את כולם, זה יצר הרע. מה פתאום, אני לא בן אדם? מאיפה אתה יודע את הבירור של היום שלי? בכלל מה אתה נכנס לתיקונים שלי? יכול להיות שיש יום, אני מודה לשם שרבנו אמר, רק תבוא לשדה, אל תגיד כלום ונעשה מה שנעשה. כי יש יום בשמיים, אחי, שהתיקון שלך בלמטה זה בירור אחר לגמרי. ויכול להיות שבשמיים צריך לך עכשיו מה שתעשה, לא שעה.
עכשיו, אם רק אתה הולך לשדה, לא מדבר, כל העולמות מזדעזעים. יותר משעה ביום אחר. כי חסיד ברסלב אמיתי, הוא צריך לדעת, כמו בלימוד שיש לי יום כזה ויום כזה, יום הכי מאפן בחיים שלי, הכי קשה, אין, גזור, כלום לא יכול לעשות, טלפלה, מוכין פלסטיק, שמעת? ככה, רבנות בודדות, שעון אחי, שעון, 60 שניות אחי, 20 שניות, מודה לשם, עוד 20 שניות, תשובה, ברור עולם עשיתי ככה, היום הזה אני רוצה באמת חזק, 20 שניות האחרונות, רצונות, קיצויים געגועים, טק, 0 שניות ריקוד. אם אתה תעשה את זה אהובי, שמעו מה אני אומר לכם בחיים שלי, אתה בחיים לא יעבור עליך יום בלי התבודדות. תזכרו מה שאני אומר לכם, כמי שגמרו את ההתבודדות זה בא מריבוי אור. ריבוי אור זה מצב שאני רוצה להבין את התיקון של מעלה ואת הביאור שלי שלמטה. כי אם אתה תדע שיש ימים והשם מבין אותך ואתה צריך לעשות גם מעט זה טוב, רבנו אמר, מעט זה טוב. אז אתה תבין, עוד מעט תראה לאן זה מביא את הבן אדם. זה ממש כפירות, זה כפירות שבלב. הוא רוצה להראות לשם שהוא עושה, אתה עושה או השם עושה. אז נו, הוא אומר, תדע לך דבר אחד חבר'ה, מי שרוצה אמונה אמיתית שמלוא כל הארץ כבודו, אומר רבנו, אי אפשר לקבל אותה רק על ידי איה, שיעבירו אותך חללים פנויים כאלה בעולם, שומע? שאתה לא תדע מה קורה איתך, ואחרי האומן, ולפני האומן, כי יש לנו רבי כזה, שמי שנוגע בי באצבע קטנה, אין שיעור למעלתו, וזה דיבור חריף. אז אל תזל בעצמך. אז בשביל לקבל מלוא כל הארץ כבודו, לפעמים מעבירים את הבן אדם זמנים הרבה של מה? איה, שהוא לא מבין מה קורה איתו. ואז אם הוא מחפש, כמו שאמרנו שיעור שעבר, שרבי נתן מדייק, שהיעדר העצה, לפעמים אני רואה עצה מדלק עליה, אני אומר זהו, הולך, מקשר למישהו, יש לו עכשיו מפעל של מדבקות, אח שלי תשמע טוב, תעשה לי 1000 מדבקות מהעצה הזאת. דוידוש, כן, 1000 מדבקות, למה אין, זה העצה שנתן לי את החיים שלי. פתאום הוא עובר יום, הוא נשאר עם המדבקות רק אחי. הוא מסתכל על העצה, הקר, פעם אחת מישה התקשרה לה, אמר לי, בבקשה תציל לי את הבעל. בעלי, תציל אותו, אני לא יכול לראות אותו, מה קרה? באמת, הוא כבר 4 ימים בחדר לא הוציא. ילדים, כלום, לא רוצה לראות אף אחד. מה אני אעשה? שלום בית, לא יודע. הכנסתי, חדר חשוך, הדלקתי את האור. אותו במיטה, כל החדר מלא מדבקות. אין ייאוש. להתחיל 1000 פעם. מה קרה לך? למה העצה של רבנו זה מדבקה, היה דבק. עצה של רבנו בא להדביק אותך בתכלית. הנה הוא נתן לך דיבור מהיה, מקום הכי גבוה, שהדיבור הזה יחל בך ויש בו כזה אמת ואמת ואמת. וכל פעם הוא יחשיך ואיך בצורה אחרת, וכשהוא יחשיך לך תלמד ללכת לאיזה מקום ולהגיד לקדוש ברוך הוא אבא יש אמת כזאתי ולמה היא לא מתלבשת עליה היום כמו אתמול. ואז זה נעשה, אומר רבי עטל, מה זה נעשה? חיפוש העצה והבקשה, ועל זה מילה מתגדלת לך אמונה. אבל אתה רוצה שאתמול, שהיום תהיה כמו אתמול, או היום אני אהיה כמו מחר? נגמר התיקון אחי, שם מתחיל העצבויות לבוא, כי כל רגע יש לו בירור אחר. איזה בירור אחר של מה שאני צריך לתת לשם מלמטה והוא מברר מלמעלה. הבנתם? תראו זה יופי. ועל כן טרם שעושה אדם תשובה ומה הכניע עצמו לפני השם יתברך ומתחרט על העבר. תכף, איזה דיבור זה? רבנו אמר, שימו לב איזה דיבור, דיבור מלחיץ. תכף שיהודי רוצה לחזור בתשובה, אתה רוצה לחזור בתשובה? כולנו רוצים, אה? מיד היא עבירה גדולה שהוא בעצבות. יענו מה? אז אנחנו לא מכירים את השם בכלל. לא מכיר את השם בכלל. יוצא מצב שיכול להיות שאני לא עובד את השם, אני מה?
יש לי רדיפה עצמית גבוהה להראות שאני משהו. בטח, גאווה. עכשיו רבנו מנקה אותך, אתה יודע איזה קודים אלה? אתה רוצה להגיד לבן אדם דיבור כזה? תראה לי מבריאת העולם איזה תנא שמע דבר כזה. תראה לי דבר כזה. איזה אומץ. זה להגיד לך, אז מה השם הוא בא? מה השם רוצה בעל עבירה שמח? כן. כן. כן, אחי, נראה אותך גבר. למה? כי השם עכשיו נמצא, עכשיו אחרי שחטאת הוא נמצא, נפלת? השם נמצא פה, רגע, שנייה, הוא נמצא פה, רגע, שנייה, מה אתה עושה בשבילו? עכשיו מה? מה? אכפת לך ממנו או אכפת לך מעצמך? אם תחפש את הכבוד שלך לא תמצא אותו שם יותר. מה תחפש? היה מקום כבודו. מה הכבוד שלו? שעכשיו תבקש אותו, אחי. ממקום כזה נמוך, דווקא על ידך, יהיה בירורים כאלה, מה שלא עולה מבריאת העולם לידי שום צדיק. אומר רבי נתן, ועל כן תכף שעושה אדם תשובה נכנס בו והשם מתחרט על העבר, הוא מקבל על עצמו לא לעשות עוד. תכף ומיד השם חומל עליו, ממשיך עליו בהרעת תיקון מלמעלה. שימו לב איזה יופי. אחרי הנפילה אפילו. ששם בגובה מרומים אין שום קלקול כלל. שם הגבוה. רק אדרבה, מכל הדברים איך שהם, נעשים תיקונים גדולים, ועל כן צריך אדם לפרש דרכיו לשמור עצמו מאוד לבלי לעבור חס ושלום. שום דבר כנגד התורה. כן? כי אף על פי שאיך שיתנהג, אף על פי כן נגמור השם יתברך כרצונו. אל תנסה להקדים את המאוחר, אחי. אני אעזור לקדוש ברוך הוא בתיקון שלי, אני אביא אותו בעוולות. כמו שמשון, הוא עושה תיקון יפה. הוא לקח, מה השם נתן לו? אריה. פתח את האריה, יצא לו דבש מהפה. מה הדבש מהפה? לרמז לך שדבש זה בירור שלי, לא בירור שלך, שמשון. ואתה באת לברר בירור שלי, אני אגמור, אבל אתה תענש. אני אגמור, גם אם תעשה עבירה, אני אגמור, אני אתן לך מה שאתה רוצה. בסוף אני אהיה לך גדול עולם, אבל אתה תענש. למה תחפש אותך? תעשה טוב, גם אם לא תעשה רע, אני אגמור. אז הוא אומר פה רבי נתן, כי אף על פי שאיך שיתנהג, אף על פי כן יגמור השם בר כרצונו, אף על פי כן יקבל עונשו כשאמר, כפי מעשה, אבל אם חס ושלום כבר יתגבר עליו היצר הרע, יתגבר. והפיל לו ברשתו ונכשל במה שנכשל בשוגג או במזיד. מזיד. אפילו אם עבר, מה שעבר. אפילו אם הרבה לפשוע מאוד. אפילו אם חס ושלום עבר על כל התורה כולה, 1000 פעמים. הכל, כל התורה. כל דבר 1000. יש רבי כזה בעולם? 1000 פעמים על כל עבירה? גם מה קורה לך? אני הפסל באלנבי. רק מאמרה שחורה, אחי. 1000 פעמים? שימו לב! רחמנא ליצלן. עוד אנחנו רוצים את השם, ואוהבים אותו, וחושבים עליו, וכמה אנחנו... יואו! תאיר לי את המוח, אבא, ריבונו של עולם, רחם עליי. זכני ריבונו של עולם, אבא רחמן. ככה נגיד לשם, אחים שלי. תן לי ריבונו של עולם, לא לראות את מה שעשית רעך רוצה שאני אראה. כי העצר רוצה שאני אראה רק את הרע שבי. והעצר רוצה שאני אראה רק מה שקשה לי. והעצר רוצה שאני אראה את הרע שבשני. והעצר רוצה שאני אראה כמה חסר לי ולשני יש. ותן לי לראות אבא בורא עולם מה שהוא לא רוצה שאני אראה. כי היצר הרע לא רוצה שאני אראה כמה אני חשוב בעיניך אבא. כי היצר הרע לא רוצה שאני אראה את הדיבורים של רבנו באמת. תן לי לראות. כי היצר הרע לא רוצה שאני אראה את הטוב שיש לי ונתת לי כבר. את זה אני רוצה לראות, זה תפילה אחי. אז לפעמים הבירור של מטה יכול להיות שבן אדם זה התפילה שלו. שימו לב אחים שתקשיבו טוב. אפילו המעבר 1000 פעמים רחמנא ליצלן. אף על פי כן אין שום ייאוש בעולם כלל. למה אין ייאוש בעולם כלל? קצת ייתן לך טיפה. כי אם אתה עכשיו תעשה משהו מלמטה, מיד השם יתברך עכשיו מה עושה? מביא לך תיקון מלמעלה, תמותא דלילה. שימו לב. כמו שאמרו, אמרו רבות, אין לך דבר שלפני התשובה. כי אחר שכבר עשה מה שעשה ועבר מה שעבר, הוא צריך להתחזק, להתעורר לתשובה ויסמוך על חסדי השם, שיוכל להעיר עליו התיקון מבחינת דגה של מעלה. שם מתהפך, יש מקום שאם אתה מקבל תיקון מלמעלה והתחלת מלמטה עכשיו, יוצא מצב שכמה שאדם רוצה, יש מקום למעלה, שומעים? אם אתה מוריד תיקון, זכית להוריד תיקון מלמעלה, מקום כזה גבוה, כל מה שעשית לא רק מתהפך לזכות. עכשיו בשביל להוריד תיקון במקום כזה, איך מורידים אותו? כמה שתבוא מלמטה יותר. ממציאות שלך חושך, ותבוא לדרוש את השם,
עוררת עכשיו תורד למטה, עכשיו דווקא מהאוזן, עכשיו הכי גרוע מתעורר עליך. תראו מה זה. כי הכל בבחינה, אבל בוודאי אסור לאדם לסמוך על זה. תראו מה רבי אלעזר עושה פה עכשיו. כולנו עוברים את זה, אולי אני אכתב ואשוב. נכון? כל אומר כתב ואשוב אין מספיקים בידו. אני אעשה חטא. יש דיבורים, לא, זה חטא. והשם יעשה תשובה. והשם יתקן, נכון? בוא נראה. אז אומר, וזה אין מספיקים בידו, כי בוודאי גם האומר הכתב ואשוב. איזה דיבור. אף על פי כן אם עושה תשובה, אחר כך מועיל לו תשובה. זה רק רבי נתן יכול לדבר דיבורים כאלה. הם פחדו להגיד את זה למה שאנשים לא ינצלו את זה, אני מבין אותם. אבל את הרחמים של השם רק רבנו ראה, הוא לא ספר אף אחד. אף מועיל תשובה, כי אין לך אדם שאין דבר אומר לפני התשובה. מה זה? רק שאין מספיקים בידו לעשות תשובה. מה זה מספיקים בידו? מה זה מספיקים בידו תשובה? כי מאחר שאמר כתב ואשוב נמצא, שמח עצמו לכתחילה בבחינת הנהגה של מה לבד. מה אמר? אני יודע, אעשה את השם תקן הכל. אני אקח את השור, נכון? מה צריך לחתוך אותו מהצוואר? יוריד לו את הראש. אללהו אכבר, אוכל אותו. אז שלום. השם מתקן, מה השם עכשיו אכפת לו? עכשיו אני רואה אותו מהצוואר, השם גדול. פה הנפילות. השם גדול כזה ואכפת לו, כן. תעשה את הדבר הקטן הזה, כן. אז אם עשית ככה, אז מה שמחת? על תיקון של מעלה. אני אעשה והשם איזה, לכתחילה, כן? אומר, ועל כן עונשו מידה כנגד מידה. מה העונש שלו? שאין מספיקין בידו. מה זה מספיקין? אין מסייעים לו מלמעלה לעשות תשובה. רבי אתה לא נבהל מזה, אבל תראו מה אומר לכם. אבל אם בעצמו יתגבר עצמו לעשות תשובה, אף על פי שלא יעזרו לו לעשות תשובה, בוודאי יועיל לו. אתה קולט מה קורה פה? אתה יודע כמה אנשים בבית העלמין כבר אחי 4,000 שנה אוכלים אותם תולעים ובוכים בגיהנום בגלל שלא עליהם דיבורים כאלה? אבל גם עכשיו יש בחירה לדיבור הזה, אם להאמין בו או לא. רק שקשה לו לשוב. למה? מחמת שאין מסייעים לו מלמעלה. כי באמת, אז אומר רבי מה אכפת לך? כי באמת עיקר התשובה הוא על ידי טעותה. אז לא יעזרו לך מלמעלה. מה עיקר התשובה באמת? מלמטה. אז גם אם עכשיו נפלת שנפלת, גם עכשיו אסור לך להפסיק להתחיל מההתחלה. אז מה אתה נקדם לי בשיעור? אל תעצבנו אותי אחי. אף על פי, תראו מה זה, שאי אפשר לתקן החטא כי אם על ידי בחינה הנהגה של מעלה מעלה, אף על פי כן לא זוכה לזה כי אם על ידי תשובה ותפיית תחנונים. בחינת התערותא דלתתא אחי, למטה, כי לפעמים אחי לא כולם דומים. יש בן אדם עכשיו רק השם יודע עכשיו כמה אור הוא מאיר עליך. יכול להיות שעכשיו אתה חסום, חסימות כאלה, למה? כי יש לך שמה גבוהה כזאת. אבל נראה אותך מה אתה מסוגל לתת לשם מהמקום הכי קטן שלך. כמו שסיפרתי לכם פעם, אחי יקרים אהוביי, שהבעל שם טוב הקדוש והנורא, רבי ישראל בשם מסר בן אליעזר, גילו לו בשמיים איך יש יהודי שמתפלל תפילה כזאת, וואלה קקף אותך הבעל שם טוב. אתה יודע מה זה בעל תפילה, הבעל שם טוב? הוא ידע שהוא חד בדרה, אבל צדיקים מקנים לשם. אמר הבעל שם טוב, עשה שמות ייחודים, אמר ריבון העולמים, תן לי לראות אותו, אני רוצה ללמוד ממעשיו. אמרו לו הוא רחוק אדם, אמר לה אני רוצה לראות אותו. אמרו לו נמצא באיזה הערה, הוא התפלל יותר טוב ממך, אני רוצה לראות אותו. נכנס, עשה ווייז, שלחו לו מיקום. ווייז רוחני, זה פשוט אין חדש תר שיש. עשה שמות, הגיע לאותו בית מדרש שהוא נמצא באיזה עיירה בפולין. הולך בחצות היום, הוא רואה בן אדם נמצא בבית המדרש לבד ועושה ככה. אבא גדב אז זכרתי כלמה ספץ קרשת. אבא גדב אז זכרתי כלמה ספץ קרשת. בוכה. אבא גדב אז זכרתי כלמה ספץ קרשת. בעל שם טוב אמר, מה זה זה? מה זה זה? יאללה, אתה יודע מה זה? מסתכל ככה, אמר לו בעל שם טוב, אני גוזר עליך
שתגיד לי במה כוחך. אתה יודע, זה צדיקים ענקים גם ככה. אמר לו, מה גוזר מה כוח? מה אתה רוצה ממני, צדיק? שחרר אותי. אמר לו, תקשיב, אם אתה לא אומר לי מה כוחך, אני מוריד לך מכל המדרגות. אמר לו, איזה מדרגות? כבוד הרב, איזה מדרגות. חבר'ה, תראו מה זה תמימות, תלמדו, אני ואתם ביחד. איזה מדרגות. אמר לו, איך אתה, מה אתה עושה? הוא לא מבין אותו, מדבר אותו קבלה, כלום לא מבין. מה אתה עושה? אמר לו. אמר לו, רבי, תבטיח לי שלא תספר לאשתי. אשתי עכשיו. אמר לו, מה? אמר לו, תדע לך, רבי, אני נשוי כבר 5 שנים. אשתי לקחה אותי, חשבה שאני תלמיד חכם. אני לא יודע לקרוא. התחיל לבכות לו. לא יודע לקרוא, תסלק! לא יכול לחבר אותיות. אני יושב כל יום, אבל אם היא תדע, היא תתגרש ממני, בבקשה. אני בא לפה כל יום, היא הבטיחה לי שאני אלמד, היא ביקשה ממני. לא החזפתי אותה. אני בא לפה כל יום ואמרתי לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני לא מצליח כבר 5 שנים לקרוא. ריבונו של עולם, מה זה תפילה? התחיל לחשוב, מה זה תפילה? הרי בסוף ריבונו של עולם, אתה עושה הכל. מה זה תפילה שביהודי מתפלל? הוא לקח אותיות, כן? ואמר אותם בפה וחיבר אותם את האותיות, חיבר את האותיות והרים למעלה ואתה עשתה מזה תפילה. אז אמר ריבונו שם, אני לא יודע לחבר אותיות, אתה יודע מה? אני אזרוק לך את האותיות ואתה תחבר אותם. ותעשה תפילה, יא רבי בורא עולם, כמו שהכי אתה אוהב בכל העולם. בעל שם טוב התחיל לבכות. אמר, עכשיו הבנתי למה הוא התפלל יותר ממני. כי למה? כי הקדוש ברוך הוא בעצמו מתפלל. אבל מה אנחנו רואים פה? מהלך? שיש בן אדם שאין לו, הוא לא יכול לעשות הרבה. אז תלך עצוב, לך למועדון של דיסלקטים, שירחמו עליך, שיבא, השם עשה אותך ככה, יא אחי יקר אהובי. מה? אם אתה תיתן לו מה שאתה כן יכול לתת, בנקודה שלך, אין דרגה בעולם שלא תעבור. כי בסוף הגדולה של הצדיקים נשמות טהורות זה לא מה הגודל שלהם, זה לא שם עשה אותו צדיק, כמה הוא עשה התערותא דלתתא מלמטה במקום שהוא לא יכל. הוא נתן לשם מעט, אבל זה מה שאני יכול לתת לך השם. אבל מאיפה כל הבלבולים באים? שאדם רוצה לתת לשם הרבה מחמת גסוס ליבו והוא לא מצליח. נכון, זה טוב, אבל תלמד לתת לשם תפילה איפה שאתה לא יכול, ואת זה אני רוצה, אבל אני לא יכול השם, אז אני אמשיך לרצות, אבל קח את זה ממני. אומר רבי נתן, שימו לב, ואם היה, אומר ואם עשה עבירה, אומר רבי נתן, אני מרגיל ללמוד דף אחד ללמוד 2 דפים, מאחר שפגם בחיית תערותא דלתתא, הקציר יתגבר בהתערותא דלתתא יותר ויותר, כדי שהיא יזכה להמשיך עליו בהתערותא דלתתא למקום גבוה ועליון יותר. עכשיו יתעדכן הכל, כי כל מה, שימו לב איזה לשון אחים שלי, כי כל מה שההתערותא דלתתא בהתגברות גדול ובקדושה גדולה ביותר, יוצא מצב ביציע, אז זהו, הכל בסדר, הכל טוב. כמה שההתערותא דלתתא יותר גדול בקדושה יותר, מה זה קדושה יותר? מהמקום שלה, ואני מאמין שהקדוש ברוך הוא נהנה ממני, הוא נהנה ממני. אני פעם אחד עבדכם הנאמן, אחים שלי צדיקים, אני אוהב אתכם, תקשיבו טוב. אני יום אחד, אתה יודע, היינו גודלים, ילדים קטנים בבית, הייתי צריך לעבוד, אישה לא עובדת, אני מתפעל לשם, תן לי 200 שקל לטיטולים, הייתי הולך לעבודה, לפעמים לא הייתי מצליח ללמוד, לפתוח ספר, שבועות, הייתי רואה חסידי ברסלב הולכים לבית כנסת, אני עוד טבלתי במקווה. מה אתה חושב? יום אחד הגעתי לעבודה, הבעל דבר בא לי עם קלשון, זה הרע, באתי עם ררה של המרירות, כלום, אין לי כלום, לא לומד, לא מצליח ללמוד, לא מצליח שום דבר, יבש, הכל יבש, חולה, לא יודע מה לעשות, רוצה את השם, לא מצליח לתת לו כלום. אתה בא הביתה ישר, שזורק לך את הילדים, אתה הולך בדרך, זורק לך אותה בדרך מהטלפון, לעבוד לא יכול, ללמוד לא יכול, מה אני רוצים ממני? אין מוצא. הגעתי לעבודה,
ויצר הבא זה, בא לקחת לי, להביא אותי בחצי. ואז בכלל כבודכם, יצאתי מהשירותים, אמרתי, באתי כבר שיצר, אמרתי, רגע, מה יש לי עכשיו? מה אני יכול לעשות לאחד לחשב? ללמוד, לא למדתי. להתפלל, לא בקושי התפללתי. התפללתי יחיד, רבע תפילה. מה אני יכול לתת לו? עכשיו, אשר יצר הזה, זה מה יש לי בחיים, אין לי כלום. אין לי כלום. אמרתי, אשר יצר, אחים שלי, נפתח לי כזה בחיות, באשר יצר. אני מאחל לעצמי שנרגיש בגן עדן מה שהרגשתי שם, אחי. ואז השם מרמז לך בעולמות העליונים, תיתן לי קצת, אבל באמת. תבוא, תן לי דקה, שתיים, אבל באמת, אפילו שאתה לא יכול, בלי מוחין, תיתן לי מה שאתה יכול. אומר רבי נתן, כי כל מה שאתה יודעת, אומר על די זה, הוא זוכה לתיקון גבוה יותר. אומר רבי נתן, ועל כן, כשהלך שמשון לקח אישה, מפלישתים מצא דבש. כמגביית הידת דבש, בשעת הנישואים שאין להם אחידת דבש, מה הוא אומר? זה צמא ודסן נקם בהם. כי דבש הוא בחינה שהבירור שלה נמשך מלמעלה. כי הוא יתברך בברר להפוך מטמא לטהור. אבל אנחנו אסור לעשות שום דבר כי על פי התורה. אומר רבי נתן, אחים שלי שימו לב. אומר רבי נתן, ועל כן מי שהולך בתמימות לא ייכשל לעולם. כמו שכתוב, הולך בתום ילך בטח. כי על ידי תמימות ואמונה הוא מקיים את התורה כדינו. תמימות, מה זה תמימות? זה תמימות. זה תמימות. מה זה תמימות? כי מאמין צריכים לעשות ציצית. כי השם חפץ בציצית, אבל בכלל אסור להוסיף על החוטים, 8 חוטים ולא יותר. וכן כל המצוות, כאן צריכים לעשות מצוות לפי מה שציווה, בלי שום טעם כלל. אנחנו חייבים לעשות מה שמותר עלינו, והשם יתברך יגמור בעדנו, נכון? כי הכל הדור, אף על פי כן אנחנו צריכים לעשות מה שמותר עלינו, וכן אפילו כשחס ושלום הוא נכשל לפעמים באיזה חטא ועוון, אף על פי כן לא ייפול מזה, ויתחזק לשוב בתשובה, כי יודע שיש בחינת בירור של מעלה. נכון, אבל תתחיל מההתחלה את ההודתה, למעלה עכשיו תקבל תיקון חדש לגמרי, כן, שעדי זה יתקן הכל, ועל כן, על די זה יישאר כעם לעולם בעבודתו יתברך יהיה איך שיהיה, ולא יבלבל דעתו משום דבר, כי יש כמה קושיות, שימו לב עכשיו לאן נכנס רבי נתן, כמה קושיות ושטותים אצל רוב בני אדם, שעל די זה הם נופלים ונכשלים הרבה רחמנא ליצלן, וצריך לברוח מהם מאוד ולסמוך רק על אמונה ולא ייפול בדעתו משום דבר, כי כל הנפילות וההתרחקות מהשם יתברך ותורתו, מאיפה זה נמשך? מהמבוכה. איזה מבוכה? שאני מנסה להבין את שתי הזכלים, בשר וחלב, איך יש בירור של מעלה, כן? זאת אומרת, אם אני עושה, אם הכל ממני אמרו לי תשובה, לא זה תשובה, אבל לא מצליח לעשות כלום, והיצר כבר לצעוק לקדוש ברוך הוא ים זמן, ועדיין אני מרגיש הכי רחוק בעולם, אז מה אני עושה? אבל יש בירור של מעלה. מה עם הבירור של מעלה? אתה עושה קצת מפה, השם משלים משם, אבל אתה רוצה לעשות את הבירור כולו על ידך, היה שכל. כאילו אין הקדוש ברוך הוא בעולם, בגלל זה אתה עצוב. ואתם, שם נמשך כל המבוכות, שם היצר הרע, את נסה להבין את זה בחיים, איך זה נעשה, אומר רבי נתן, כי בוודאי כל הנפילות וההתרחקות ומחמת הבחירה של האדם, שיש לו כוח בבחירתו להתקרב לשם בך על ידי תורה ומצוות או להפך חס ושלום. וזה הכוח של הבחירה נמשך רק ממה שהם מבינים המבוכות. כי יש שאינו מתחיל כלל לעבוד את השם, שימו לב, או שעושה להפך, כמו קלי עולם, בהרשעים, בעלי עבירות. זה נמשך מהיצר הרע שעונג במבוכות הנ"ל. מה זה? היינו שמגביר את האידיאל לבחירה. אני לא הולך להתבודד. אם השם רוצה, זה כאותי להתבודד. אם השם רוצה, איך מישהו אמר לי, למה השם ברא, שלא יסתכל עליהם? כן אחי. כן? אז אם השם רוצה, אני אשמור את העיניים, לא רוצה, אני לא רוצה לשמור את העיניים. אם השם רוצה, שאני אעשה אותי צדיק, כן? מה זה? זה נפילה של מה? אתה סומך רק בירור של מעלה. בגלל זה הם נשארים בעולם שלהם. כאילו אין השם בך רוצה כלל בעבודת האדם, שמשם נמשכו כל דעות האפיקורסים והפורקים עול לגמרי. ועל המצוות, מה יצא להם להגיד בגלל זה? טעמים של הבל, כאילו הם תיקון המדינה. כי הם לא מאמינים בכלל שהשם קבל נחת רוח מהם. כאילו השם גדול, אתה יודע, אבל מה אני כבר עושה לו? מה זה תפילה? מה זה הרמה? אתה רוצה להגיד שעכשיו הקדוש ברוך הוא בכל העולמות, הוא עכשיו מעניין אותו ואני ארים את העיניים למעלה או לא? כן. אדרבה, הכל תלוי בי.
ואפילו אף על פי שהכל מהשם יתברך, שם אל תכנס אחי. אומר רבי נתן, ואפילו הבעלי תאוות שבו מעבירות ואינם יודעים חקירות, אף על פי כן כוח בחירתם והיצר הרע שלהם נמשך מבחינה זו. מאיפה היצר הרע שלך נמשך? כי עיקר היצר נמשך בכפירות. כאילו מה, יש לי יצר הרע, השם גם מנסה עבירה, מה השם יעשה? אני לא רוצה לעשות עבירה, אני נפלתי לחזור בתשובה, ואני אגיד לשם שאני לא רוצה לעשות עבירה, כי לפעמים ההתעוררות תלתה זה הרצון שלי והעקשנות שלי. איך רבנו אמר? ורבי נתן, עיקר ההתפארות שהקדוש ברוך הוא מתפאר ביהודי, במה הוא מתפאר בו אחים שלי? במה? במה? ברצונות והעקשנות. מה רצונות והעקשנות? למה לא אמרת לי במצוות? למה רבי נתן לא אמרת לי? הוא אומר כי העבודה אינה יקרה כל כך. איזה דיבור מפחיד. מה זה עבודה אינה יקרה כל כך? מה זה עבודה כבר? צריך לעשות משהו, זה השם גמר על ידך. מה עיקר התפארות שמתפאר בך בשמיים? איך אתה מתעקש? שמפילים אותך ואתה כל פעם מתעקש לא לעזוב את השם ושם נבנה לך אמונה. איך אתה מתעקש לא לעזוב אותו? איך אתה רוצה אמת? זה התפארות שהשם יתברך ביהודי. ויש להפך, יש בני אדם שכבר התחילו עבודת השם וקיימו כמה מצוות, לפעמים התפעלו בכוונה ועסקו בתורה קצת, ואך נפלו אחר כך ממעט עבודתם, ועל די זה נפלו בדעתם מאוד. תראו איזה דיבור, התחילו לעבוד את השם, הוא אוהב את השם, שומר מצוות, הלך לשיעורים, פתאום הוא רואה, בא עליו כל הקרחנות מחדש. מה חשבת אחי? נו מה? אומר, ואז נפלו בדעתם מאוד. שם רבנו נכנס בתוך העמלק שלך. כל זה עמלק בא לך, תדע לך. המחשבות האלה, זה יצר הרע שלך אחי. המחשבות שלך, זהו. המחשבות רעות זה יצר הרע הכי גדול בעולם. אומר מה? ויש הרבה שהתייאשו לגמרי, מחמת שראו שזה כמה פעמים שנתעוררו לשם ולא עלתה בידם. כמה פעמים ניסיתי לשמור את הדיבור, כמה ניסיתי לשמור את הברייס, כמה לשמור את העיניים. נו מה? אומר רבי נתן, שימו לב אהוביי, מה יצר אומר לך? אחי, מה זה עוזר לך כבר? גם ככה אתה נופל, נכון? מה זה עוזר? כאילו אין התערותא דילתתא, ואין מילה, כאילו עכשיו אם אתה עושה משהו, השם לא בשביל למעלה, אבל אני רואה עקום, מה אכפת לך? תכנס שמה. מה אתה נכנס? תמשיך אותו את שלך. תמשיך לצעוק על הרע, בקש את הטוב. אל תנסה להיות חכמולוג, אל תיתן ליצר הרע שלך לבנות לך את הערמומיות של העבירות. תאמר פה רבי נתן, ויצר הרע הזה הוא להפך שיונק ממבוכות ורוצה להגביר את הבחירה על הידיעה. למה הוא מפיל אותך? כאילו יש לך בחירה עכשיו, הכל תלוי בך, זהו, אין השם. למה לא עשית? למה הסתגלת? למה נפלת? כאילו הכל רק תלוי באדם לבד בלי השם יתברך כלל. איפה תשמע שיעור כזה אחי? כל השיעורים תשמע? תעשו ככה. רבי נתן אומר, כל הספרים מלאים עצות איך להיות צדיק, אבל אף אחד לא נותן לך עצה. תן לי עצה מה אני אעשה כשאני לא זוכר להיות צדיק. אומר רבי נתן, ועל כן מאחר שנפל שוב אין לו תקווה. למה? הוא חושב שרק הכל תלוי בו. ככה עשו על כולם, עבדו עליהם. אבל באמת הכל מעשה בעל דבר שרוצה להפילו בדעתו, שכל כוחו מהמבוכות. מה זה המבוכות? איפה שאני לא מבין את הבחירה. כי מי שהולך בתמימות ומאמין שאי אפשר להשיג המבוכות, רק אנו חייבים להאמין שהכל תלוי בנו והכל מהשם יתברך. איזה דיבור זה? הכל תלוי בנו והכל מהשם יתברך. נו מה אני צריך לעשות אז? כמו בדיקת חמץ. פסח, בודק חמץ. עכשיו אתה רואה אחד בודק חמץ אחי, תשמע טוב. אתה יודע, הוא מת רק מהחומרה אחי. יש מצב, הוא נכנס לחג אחי עם אינפוזיה. אח שלי, בדקתי את החמץ עם הילדים, נעלם לי איזה פתית. עכשיו אני אהפוך את הבית, מה אני אעשה לאשתי? מה? למה לא? יש ריבונו של עולם פסוק אחרי זה. כל חמירה דיקה ברשותי דחזיתה ודלא חזיתה. השם מרחם. לא חזיתה סבבה, מה גם חזיתה? אולי ראיתי, הוא לא יודע מה קרה. דיבור או לא דיבור? מה אתה קורא את זה? אז למה, אתה אומר להם את זה, אתה מפרק אותם. חזיתה ולא חזיתה. דיקה ברשותי, גם ראיתי אותו, כן. הרי הם בטילים כאפרא דארעא. שאומר אחד, כולך קשור לפסח, גם ראיתי.
מה אתה רואה פה? אם אני מגיע למציאות שאני לא יכול לראות, ורבי שמעון בר יוחאי אומר, אין בודקים למעלה, לא צריך להיכנס למעלה שאתה לא יכול. על זה אומר רבי שמעון בר יוחאי, בזוהר, קראתי לכם פעם, אומר למה דוד המלך אמר נקרא חסיד? אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר ככה, כתוב, כן, לא יצדק בניך כל חי, כן, אומר אשר עשו פשע כיסו חטאה. אז אומר רבי שמעון בר יוחאי, אז אם כן, כן, אדם לא יגיד את העוונות שלו לשם. למה? כי הוא נקרא רשע עכשיו. אז אומר לא. אומר רבי שמעון, תכף שבאת לספר לקדוש ברוך הוא מה שאתה באת לעשות תשובה, מיד באותו רגע אתה נקרא חסיד. כן. ועל כן אומר רבי שמעון בר יוחאי, שיהודי מספר עבירה שהוא עשה לשם, אין רשות לבית דין שמה לדון אותו, אחי. כמו שהסברנו כמה פעמים בנימין הצדיק, אומר שם רבי שמעון בזוהר, הזכרת לי עם דוד, תחיה, למה נקרא בנימין הצדיק? לא ראינו איזה מציאות שהוא היה איזה צדיק נקרא באבי שעשה לו, היה לו איזה ניסיון בברית והוא הצליח. למה בנימין הצדיק? מה הוא עשה? לא ראינו. אלא אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, בנימין הצדיק, מה הוא עשה? מיום שנחטף אח שלו, ההוא, חטפו אותו, את יוסף הצדיק. 20 שנה. מאותו יום הוא קיבל על עצמו, כן, פרישות מאשתו. לא רצה ליהנות מהעולם הזה, אמר, אח שלי לא נהנה, לך תדע מה הוא עובר, אני לא נהנה מהעולם הזה. אבל אומר רבי שמעון בר יוחאי, הוא פרש מאשתו, אז איך זה יכול להיות שראינו שהוא בא ליוסף הצדיק, הוא בא עם הילדים שלו, שכולם נקראים על שמו. יוצא מצב שכן היה לו ילדים. אומר רבי שמעון, כן, הוא רצה, הוא לא יכול, הוא נקרא צדיק. כי יש מציאות לפעמים שאני ממש רוצה ולא יכול, אבל אם לא עזבת את הרצון, בשמיים חותמים אותך חותמת גדולה מאוד בתיקון, כי אתה עכשיו נמצא במציאות שהכי קל לך להתייאש, וכמה שאתה נמצא במקום שהכי קשה לך להתייאש, הכי קל לך להתייאש, שם אם תעשה משהו, שם אם לא תעזוב את השם, אי אפשר לתאר ולשער, כמו שאמר הרי הקדוש לרבי חיים ויטל תלמידו, היה לארי הקדוש בצפת 500 תלמידים בעלי רוח הקודש, היום אולי בעלי קוטג', אם נחפש נראה קוטג'ים רק. היום אנחנו בנראה דורות היום ונורא. מה אמר לו ארי הקדוש? אמר לו ארי הקדוש לרבי חיים ויטל, תדע לך כל זה לא חוכמה. בדור האחרון, תקשיבו טוב, תחזקו, יהודי בתנועה קטנה ראיתי בשמיים שהוא יגיע למדרגות של רבי עקיבא בן יוסף. איך זה יכול להיות? מה? למה? כי יהיה לפעמים כאלה העלמות וכאלה מציאויות ואפשרויות שכן יש לי יוש, ואם אתה במקום כזה נמוך ומגושם, אתה תעשה, תאמין במה בבירור הזה, שיש בירור של מטה ויש בירור של מעלה, ועכשיו אני לא יכול להיות כמו אתמול, אבל מה אני יכול לעשות? כן, את המעט שאני יכול לעשות השם, מה מתעושה מלמעלה? אז כמה שבאת מלמטה יותר, שם יש רבי עקיבא בן יוסף יותר עליך. הבנתם? ועל זה אומר שם, אומרת הגמרא הקדושה, אמר משה רבנו מלחמת עמלק, אומרים חז"ל הקדושים, מי תפס לו את הידיים? אהרון וחור. משה רבנו מגביה את הידיים, עם ישראל מנצח, מוריד, עמלק עובר. שואל את המשנה, וכי ידיו של משה עושות מלחמה? מה זה פוקוס? פוקוס? לא, אלא מחמת שמשעבדים את עינם וליבם להשם, נצחים. אז רגע שאלה, יש לי שאלה. אז למה אתה מתעייף? ברבי נתן, למה אתה מתעייף? תגיד לכל עם ישראל, תגיד להם עכשיו, כולם שבת הלב לשם ונצחו, נכון? פשוט. אלא אומר רבי נתן, משה רבנו בא לרמוז לנו בדור האחרון למלחמה, שהוא ראה את המלחמה עם עמלק. מה זה עמלק? זה השכלים והמחשבות הרעות והעצבויות והמראות שחורות שבא לבן אדם בקדושה. הוא אומר, יהיה לך מציאות לפעמים שאתה תגיע מלחמת עמלק שאתה לא יכול להגיד שום דיבור. אתה תגיע לפעמים לשדה, אין לך דיבור עם השם אפילו. עמלק סתם לך את כל המוחים מרוב העצבות. אבל אם אז אומר משה רבנו, מה אתה כן יכול לעשות? להרים את הידיים אתה יכול? אם תרים את הידיים ניצחת אותו. אם תעשה מה שאתה יכול כן לעשות ניצחת, ובזה צריך להאמין, על זה צריך לבכות אחים שלי. תן לי אמונה בורא עולם, מה זה תנועה קטנה בידיך, ואם תאמין מה זה דבר קטן אתה תהיה כמו ארי אתה תהיה. קודש קודשים. אומר רבי נתן, שימו לב,
כי הארץ לבללה ואף על פי כן אין שום נפילה וייאוש בעולם, כי סוף כל סוף השם יתברך יגמור כרצונו, והוא יתברך גמר ויגמור תמיד. שימו לב איזה דיבור, וכל מה שאדם עושה שום דבר טוב אינו נאבד לעולם. בוודאי הדבר טוב עושה פעולתו בשלמות. רק איך זה יכול להיות? שימו לב, מה שעשית דבר קטן עושה פעולתו בשלמות, אף על פי שרואה אחר כך שלא עלתה לו יפה. זה אי אפשר להבין בשכל. הבנת? הבנת איזה תיקון אנחנו הדור הזה? עכשיו תבוא דרוש לי דרשות של הפלאות. אתה רוצה להרוג אותי? אתה רוצה לרצוח אותי עם תנאים? היי, רבי הבעל שם דבר אפשר לרצוח יהודים שולחן ערוך. כן, כן. מה אני רואה מפה? תנועה קטנה אחי, לא לוותר לשם. שימו לב, אומר רבי נתן, אומר שימו לב איזה יופי, כמו שכתוב יש מצוות והנהגות טובות שמפורש בתורה ובדברי רבותינו ז"ל, שאדם זוכים לנצל מחטאים בסגולות. עד כתוב אדם לובש ציצית ינצל מהעבירה, נכון? מה אז עושים כמו זה בחל ותפילין, למה תהיה תורה שם בפיך, ואם כן אם אחד לובש ציצית ואף על פי כן מתגבר עליו הבעל דבר מחטיאו, נכון? כתוב לידי ציצית אבל אני לא עושה עבירה, אומר ואם אחד שם ציצית ואם הציצית הוא נפל, איך זה יכול להיות? רבי נתן, או שלובש תפילין ואף על פי כן היצר המתגבר עליו חס ושלום, אם כן חס ושלום יפרוק עול, לא יקיים לו מצוות תפילין ולא ציצית, זה מה שעובר על כולם. היי, אתה מניח תפילין, למה אתה לא מאמין שגם טוב ב-12 להניח? ואם אתה קמת לא אז יאללה הלך, כאילו אין בירור של מעלה, שדווקא מחושך כזה אם תניח עכשיו זה יותר יקר. אני פעם אחד קמתי אחי, אתה יודע מה אמרתי לכם, שמתי את השעון, די כבר זה התפוצצתי, אמרתי אשתי בבקשה אין לי כוח, אשתי יקר זהו, אמרת לה מסכה לא אכלה, אבל אתה יודע מה עשיתי? אמרתי תני לי היום, רק היום רחמים, אין, ילדים קטנים בבית לא יכול מסכה, חייב לעזור, שכינה 8 והלך לישון. הלכתי לישון 8, שמתי את השעון 2:45 אחי, חצות לרבנו, בם, אין, מצויר, הכל כבר מסורטט אחי, איך להיכנס בקרב, מאיפה לתקוף אחי, הכל, כן, לאיזה מקום אני יושב בשדה, עם איזה נר אני הולך אחי, הכל טק טק, איפה אני מתפלל בנץ, איזה געגועים, הלכתי לישון והתפללתי על זה גם לשם, התפללתי אחי, הלכתי לישון ב8, קמת, בגלה אחי 9, שמע טוב, יש לי מזל שעולה לי רישיון לנשק. איך יכול להיות? איך, אבל איך? עכשיו אתה מצייר לך את היום שהולך לעבור עליך, איך שעות לך תפילין? עבודה מחכים לי, אמרתם אני לא ב7, כבר תכננתי למה הכל כבר מתוכנן. הלך הכל. לא תבל דבר, רוצה לרצור אותך. הלכתי לשטיבלח אחי, אלה שמתפללים, אתה יודע, ב9, שם כולם גזורים אבל, אתה יודע אחי. כאילו, אתה יודע, בתואר התפילה עולה, כאילו חושבים. ראיתי שהיה צרה מדכא לי את הצורה שלי, התפלל ואחי מבואס, פתאום עצרתי, אחי, הלכתי לפיד ואמרתי ריבון העולמים, אבל רציתי. ורבנו אמר, הרצון הוא יקר מאוד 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 בעיניך, והעיקר הוא הרצון. איפה האמונה שלי? ואז שאני מדבר ככה עם השם, בא לי יהודי מאחור אשכנזי, אומר לי, מתי עמידה? אמרת לו בנץ. אחי, הוא הסתכל עליי ככה, אני גנוב, אחי. הוא בטוח שאני גנוב, בטוח. אחי, בטוח, הלך. תקשיב טוב. באותו רגע נכנסתי להילוך אחים שלי. שמחה כזאתי. הודיתי לשם שלא קמתי ב2. שזכיתי להאמין בו ממקום שהאמנתי שעכשיו אם התעוררתי בנקודה כזאת חשוכה, יש איזה בירור של מטה שאני אעשה קצת, אבל אתה משלים מלמעלה עוד יותר, אתה אומר שקמתי באותה שאני חושב שאני עושה משהו. זה בירור גדול, זה גם שיר בעתי. יהיה לי עוד יותר טוב, השם אוהב אותי ויהיה לי יותר תיקונים.
זה הטוב האמיתי. ויהיה לי יותר העלמות. ויהיה לי עוד יותר תיקונים, וזה השם אוהב אותי. ויהיה לי העלמות, כי אם השם אוהב אותי, אני רוצה להשתדל להכיר אותו במקומות הכי נמוכים בעולם. יהיה לי עוד יותר טוב, אז לא להכיר את השם בעולם. מה? אחר כך שידוך הכלים, גם שיהיה לך טוב, תראה איך תאהב את השם, אחי. זה הטוב האמיתי. חילה. מהמחבר. יהיה עוד יותר, טוב יותר. זה הטוב, מה הטוב האמיתי? שיהיה לי עוד יותר העלמה, פתאום בכלל יש לי עצה, ואני אמצא אותו במקום יותר טוב, ויהיה לי קשה, ואני אוהב את השם, כמו שרבנו אמר, רבי נחמן מברסלב היה אומר, אסור להתייאש, אסור להתייאש, אסור כי יגיע זמן קשה, רק לשמוח יש, רק לשמוח יש, רק לשמוח. לה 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 לה. כי אין זמן קשה, זמן קשה זה זמן הכי יפה בעולם שהשם בחר עכשיו, שאני אעשה מעט טוב ולנקות אותי מהגאווה, מהסריחה, תת לי אמונה. ואם עברת את זה אתה פתאום תראה ותבין, אם רצת לשם ולא התייאשת, אתה תבין מה השם נתן לך, פתאום הבנה באלוקות, בתמימות, מה שאף אחד לא יכול אם לא היה עובר את המעבר הזה, השכל. רק אם לא היית מתייאש, ועל זה רבי נתן צעק ואמר, אם עם ישראל לא מקיימים אין ייאוש בעולם, מזמן היה בגאולה. מה יש לכם אתם? אין ייאוש בעולם, מה זה ייאוש בעולם? אני לא עוזב את השם, חכה תראה מה כל תפילה שלך תעשה, כל רצון שלך, כל געגוע. אף על פי כן כל בן אדם שווים, יש רע שמשך הארץ, אומר רבי נתן, יש רע שמשך הארץ עד שאפילו אם לובש ציצית קשה לו לעמוד ליצר רע. אף על פי כן צריך להיזהר ללבוש ציצית, ואם רואה שאין הציצית מועילים לו להצילו מעבירות, על כל פנים תול לפניו כל פנים שלו זכות מצוות ציצית, ואולי יצטרפו כמה זמנים המצווה שהוא עשה בציצית, וגם יצא שם מצוות כל צדקה, ואחרי זה יצטרפו כולם, אולי יתגברו ויתקבצו כולם, ויתנו לו כוח להתגבר על יצרו. על כל פנים מה שעושה דבר טוב אינו נאבד לעולם, ואף על פי שהחגר נעשה עמו מה שנעשה, מי יודע מאיזה בחינה ומאיזה עולם יש לך יצרה. אתה מכיר את היצרה שלך בכלל? מה אתה מבלבל את המוח? אתה יודע איזה יצרה גדול יש לך. היי! כמו שרבי נתן אומר פה, שימו לב, ורבי נתן, תראו איזה יופי אחים שלי, תראו מה זה, מפחיד, אומר ככה, תראו איזה יופי, יש דבר, הקורבן הכי יפה, כן? הכי קדוש בעולם, הקורבן זה בהמה. בהמה, אומר רבי נתן, הבהמה זה הקורבן הכי גבוה שיש, נכון? קורבן בית המקדש בהמה. אומר רבי נתן, אבל רגע, מה אנחנו רואים? יש איילה שנקראת חיה, היא יותר סבבית ממנה, נכון? יש לה חיות יותר. מה אתה רואה את החיות שלה? יותר. רצה, עפה, מדלגת. אומר רבי נתן, תדע לך אחי, הבהמה שאתה רואה שהפסיעות שלה, אתה רואה את הפרה, היא הולכת? אין, אחי, תדלהי. כאילו, מה... שהכל דבר, אחי, אם בא לאריה, מה, שהוא אחי ירד כבר את הראש. עכשיו תגיד לי בורא עולם, מה ברחמן, ריבונו של העולם, אומר רבי נתן, שימו לב, תגיד לי ריבונו של העולם, כן, שימו לב, תגיד לי מה, טוב, לא מוצא את זה, אני אדלג על זה, אני אגיד לכם את זה בעל פה. אומר רבי נתן, איך זה יכול שבהמה היא קורבן יותר גבוה מחיה? שחיה, מה אנחנו רואים לכאורה? יש בה חיות יותר, נכון? אומר רבי נתן, תדע לך שבבהמה יש ניצוצות קדושים הרבה יותר גבוהים מאשר יש בחיה. ומה זה ניצוץ קדוש? נפשות מעם ישראל. אומר רבי נתן, ובגלל שיש שם ניצוצות קדושים מאוד מאוד, על כן הרע מכסה עליהם ביותר. על כן הפסיעות והתנועות של הבהמה כבדות יותר. למה? כי יש בה טוב הרבה יותר מהחיה. כן, עכשיו אתה קולט, אחי, בהמה היא רואה איזה צבי, אתה מבין, מתבאס, אומרת, איפה אני אנו? יאללה, תן לי רק את הקרניים שלו. אבל אתה לא יודע, אומר רבי פה, יש לך חיזוק אדיר, שאיפה שאתה מרגיש כבד יותר, איפה שאתה מרגיש, אומר רבי נתן, ומה זה מעלה גרה? אומר דווקא, אומר הבהמה, איפה שרואים שהטוב הזה שבא לעלות, שימו לב, אומר רבי נתן, זה הטוב, מעלות גרה, למה אוכלים אותם? הטוב שלהם כל הזמן רוצה לעלות למעלה.
הניצוצות. אומר איפה שאתה רואה שדווקא היא מגיעה דווקא לקדושה הכי גדולה, שם מתגבר עליה הכבדות ביותר ביותר. ובמה? כן? והחיה אף על פי שהיא יותר זריזה ויותר יפה, אף על פי כן אין בה ניצוצות והיא לא מעליה לקורבן כמו הבהמה. על כן אדם מפה יתחזק מאוד, שדי כאשר איפה שמתגבר עליו הכבדות יותר, כן, והחושך יותר, ידע במה? שדווקא לך יש טוב יותר, ועכשיו הטוב הזה לא יכול להתגבר ולצאת דווקא על זה שמתגבר הרע ביותר. ואם יתגבר לך הרע ביותר ותעשה איזה טעות הדילתתה, אתה תזכה למה? די כשהטוב שלך יצא החוצה, כמו שאומרת הגמרא הקדושה, שימו לב, אומרת הגמרא הקדושה ככה, גמל אבא באי אזל באי קרנה, הלך לבית דין של מעלה כנראה ואמר, התבאס על עצמו, הסתכל במראה, אמר הגמל בא לי קרניים. למה אין לי קרניים? כך אומרת הגמרא, גמלה אזל באי קרנה, רצה קרניים. אומרת הגמרא, עודנין דאבו גדדון מיני, גם את האוזניים שלו חתכו לו. כי אדם לפעמים, יאללה, אתה קולט? כי אדם לפעמים, הוא אומר, למה אני לא כמו הוא? למה אבא שלי לא כזה? למה לא גדולתי במאה שערים? שתוק! שתוק! אל תסתכל בכם על תיקון של מישהו אחר. אתה עובר מעברים קשים לשמה קדושה, תראה מה דוד המלך עבר. תהיה שמח. רבי נתן עבר מלחמת עולם. רבי נתן, כמה שאתם חושבים שלא דיברו כאלה, הוא היה כל יום עושה מילתא דשטותא, הנלחם בעצבות. אל תסתכל על מישהו אחר, תסתכל על מה שאתה עובר, כי מה שהקדוש ברוך הוא נתן לך, כי זה ההתפארות שלך הכי גדולה בעולם, כי הכיסויים שהשם כיסה בך, מה שאתה לא יכול להשיג, תדע לך, זה היופי שלך. איפה שאתה חושב שחושך שלך, שמה בשמיים זה אור גדול. אם תעשה מה שאתה כן יכול לעשות, אחי אהובי. אומר רבי נתן, שימו לב, תראו איזה יופי, וזה פירוש קורח פיקח היה. מה ראה לשטות זו? אינו איתתו. אומר רש"י, מה הוא ראה? קורח ראה ברוח הקודש. אתה יודע מה זה קורח? צדיק גדול. הוא ראה שיוצא ממנו מי? שמואל, ששקול כמשה ואהרון. אז הוא אמר, רגע, שנייה. יוצא מן אחד כזה, והוא ידע, הוא לא היה פרייר, הוא היה צדיק גדול. משה רבנו נותן לי איזה עבודה. מה זה העבודות האלה? הוא נתן לאחד שאני יודע שהוא כלום, הוא נתן לו עבודה, מה זה גדולה? כן? ולי, מה הוא נותן לי? שימו לב. אומר רבי נתן, מזה בא עוצם רשותם של עמה, אבל גר אלו רשעים עליו ודאי. אומר רבי נתן, בוודאי. מאיפה המן התגבר לעשות רע לישראל? מהניצוץ הקדוש שהיה באמן. אומר אף על פי כן הוא ייתן את הדין, כי צדיק השם ישר משפטיו, וזהו טעות קורח מחמת שראה שהטוב שלו נפלא מאוד, ויצאו ממנו צדיקים גדולים ונוראים, וסבר, שימו לב, שאיך שיעשה יהיה השם עמו. הבנתם? ככה אני צדיק, ככה אני רואה שסמלי אני צדיק, אז מה שאני אעשה, השם מסכים איתי. פה נפל הטעות, שימו לב, פה זה המבוכה, תקשיבו טוב, כן? השם יתברך, כאילו השם מוכרח להסכים ומחמת שראה שהשם יתברך צריך להוציא ממנו צדיקים נוראים. הבנת? אז חייב, כאילו עכשיו מה שאני אעשה זה קדוש. כי כאלו כשמואל ובניו ב-24 משמרות לוואי, כל הלוויים יצאו מקורח. איפה הוא? בגיהנום. מה אתה רואה מפה? אל תצטרך עם המשחקים האלה. אל תנסה להבין מה השם עושה איתך. שימו לב למה. בוא נלמד מקורח. אולי יהיה לו עלייה. רבי נתן, כן, רבנו. הקיסרה ודאי מלט, אבל ראה ולא ידע מה ראה. כי השם יתברך בוודאי יגמור הכל כרצונו. בוודאי יצאו הצדיקים האלו ממנו. ואף על פי כן הוא בעצמו, יש לו ניסיון ובחירה. אם היה שובר תאוותו ולא היה חולק על משה, בוודאי אשרי לו, והיה זוכה מה זוכה. קורח היה גדול במעלה מאוד, והיה מוכן לזכות למדרגה גבוהה מאוד מאוד. רק תכף שפי המדרגה, מה יתגבר עליו? השקר ביותר. כמה? וכמובן שהמדרגה גבוה כזאת, שנשיאות אליצפן בן עוזיאל היה קטן לפניו. והוא טעה ונתקנא בנשיאותו. על מי? אמרו לו, מה זה? בשמיים ראו שזה שאתה עכשיו מתקנא בו, הוא מה זה קטן לידך? רק מה שמוכן לבוא לך זה משהו אחר לגמרי. אבל מה גרם לך? לחלוק על הצדיק. איך הייתי באומן ועכשיו עובר עליי כאלה חשכויות?
איך הייתי באומה ואני מתבודד והמלאק לא מקבל, ועדיין אני מרגיש שכולם טובים חוץ ממני. אז נו מה? רבי נתן בא לרבנו, אמר לו רבי, תראה מה עובר עליי. אמר לו רבנו, מה? תפסתי אותך בשק שלי? יענו לך, הכל יהיה בסדר, יעבור לך הכל, עזוב אותי והכל יעבור לך. ודע! אמר לו רבי, אומרים האנש אמרו, זה הניסיון של רבי נתן היה. אמר לו רבי, קשור אותי חזק, שאני לא אברח. רבי נתן רצה לברוח, מה אתם חושבים אחי? כי גם הוא לא הבין מה עושים איתו ברבנו. הוא אמר עם זקן לבן עוד עם רבנו, כי אי אפשר לתאר מה הצדיק הזה ייתן לך אם תחזיק מעמד, לא להתייאש באמת ולקיים את העצות שלו יום יום בתמימות. אבל אחי, דקה, 2, שעה, חצי שעה, 10 דקות, אתה לא יכול 5 דקות, אבל יבוא יום ויפתחו לך ואתה צריך גם 2 שעות אחי, אבל תהיה עקשן יום יום. אומר רבי נתן, וחלק על משה קורח ושמח על הטוב שתצווה, אבל לא ידע כי גדלו מעשי השם, כי הטוב יצא ממנו שיצאו כל הצדיקים מזרעו, ואף על פי כן הוא נפל באין סומך לגיהנום ונענש הרבה לדורות, כי ישרים דרכי השם ואי אפשר להבינם. וזה בעיקר קורח פלג שעשה חילוק פירוט בין שני השגות. מה זה חילק בין שתי השגות? מה זה? שרצה להבינם בדל, לא שמח על אמונה שבאמת שניהם אחד, היינו הכל מהשם אבל גדלו בך, וגם אם יצא לך רשעים הכל מהשם, אתה צריך עדיין להיות צדיק. אל תחשוב שעכשיו אם אתה יש לך משהו, עשית איזה משהו, על כן בשמיים מוכרחים שתראה מה שעשית, אתה מוכרח לראות את האור שבאותו דבר שעשית. תאמין שיש דבר כזה בירור של מטה ובירור של מעלה, אל תערבב את זה ביחד. אומר רב, כי עשית רעך, שימו לב, שרה בחיבורה סיים בפירודה. זכרו תמיד, עשית רעך היא רוצה תמיד לחבר לך שתי השגות של אלה, איך הכל מהשם, כן, אבל הנה אתה עושה ולא צריך כלום, אתה אומר הכל ממך, תראה הנה, אבל יש השם עושה, אבל אני מערב אותך ביחד. אם הכל מהשם אל תעשה כלום, או שהכל ממך, אבל אתה לא, יש השם, אני עושה שיבוא, עושה את שלו, זה הכל, אני יכול להתפלל על זה. רבי שמואל הורוביץ, חסיד, אחים שלי, זה חסיד ברסלב, תקשיבו טוב, אחד שעבר מלחמת עולם, כל ירושלים היו עליו, הוא הגיע, גיל 80, אין לו כוח יותר, הרגליים, לא יכול להזיז אותם, שוכב במיטה. לפני זה היה לו נהג, לוקח אותו למקווה, כל יום בבוקר הוא מתעורר, אומר לאשתו, משה הנהג הגיע, לקחתי למקווה. אשתו אמרה לו, איך, למה אתה מצייר את עצמך? אתה יודע שאתה לא יכול ללכת למקווה. אמר לה, לרצות אני עוד יכול. לרצות אני עוד יכול, כי חסיד ברסלב אמיתי יודע שזה לא בפעולה שלי. כי אם עכשיו אני לא יכול ללכת למקווה, מה כן אני יכול? לרצות. ומה יצא? הוא אומר לי, לא, תעשה פירוט, אתה לא יכול. אז אמרנו, הלך, לא, אני יכול לרצות, לרצות זה משהו חזק מאוד. והשם עם הרצון הזה יעשה לי מקווה יותר מה שהלכתי למקווה. זה נקרא אמיתי, זה נקרא אמת. שאני באמת תמיד לא עוזב את הרצון ומה שאני כן יכול לעשות. אבל אני שמח גם במעט שאני עושה. כי לפעמים זה מה שאני יכול, ונותן ריקוד, ומאמין שזה טוב. ואם אני לא יכול לעשות, נותן תיקון הכללי. ורבי נתן, שרצה להביא בתוך חיבור שני הפכים, כן, אחים שלי היקרים, כן, וסיים בפירודה, כי על ידי זה נעשה פירוד גמור. כי מחמת שאינו יכול לחברם בדעתו, הוא בא לכפירות גמורות, הוא מקצץ בנטיות ועשה פירוד, כי באמת הכל אחד, רק שאי אפשר להבין זאת בדעת, כי אם באמונה לבד. אבל בני ישראל המאמינים נזהרים ביחס חקירות אלו כלל. אז אדם אחי היקרים אהוביי, צריך לעשות את שלו גם אם הוא רואה, אומר רבנו הקדוש, 6 שנים, ונדמה לו, הוא רוצה להתקרב לשם, ונדמה לו שמרחקים אותו מהשמיים, ונדמה לו כאילו אין השם יתברך רוצה בו כלל. ואומר רבנו הקדוש תורה ממחת עניינה, כל ההתרחקות, כולה התקרבות. הפוך על הפוך, כי די כעל ידי זה שמרחיקים אותך ואתה עושה איזה תנועה ועקשנות, די כעל ידי זה ועל ידי זה אתה זוכה להשגות אלוקות. בוא נסיים בסיפור אחרון שפעם סיפרת אבל נתחדש אותו ביחד. פה ככה יקרים, כמה דרכי התמימות חשובים לפני השם יתברך. מה זה צעקה הכי יקר? שבן אדם מאמין שהוא יכול לעשות מעט, אין לי כוח אבל אני נותן מה שאני יכול לשם יתברך, אני מרים לו את העיניים. מה זה הרמת עיניים אחד הכי יקר?
מה זה אחרי שבן אדם מסתכל שעכשיו הוא מתחיל מההתחלה, אבל יצר אומר לו, הלך עליך, אין לך כלום, מה, מחר תהיה צדיק. הוא אומר, רבנו, נראה אותך מתחיל עכשיו, תעשה מה שאתה כן יכול. מה יש לכם אתם? פעם אחת עליתי לרכבת בנתניה, אני זוכר לפני שנים זה היה, באתי לעלות לרכבת והייתי שם בתל אביב, הייתי מפחד שם, הייתי צריך לשמור את העיניים. אז באתי לכרטיסנית, פתאום שכחתי שאני שובר את העיניים. כן, שכחתי. התחלתי לדבר איתה. אמרתי, כמה זה לנתניה וזה, פתאום בין שתדבר איתה, היא מדברת איתי, ואני אזכר שאני שומר את העיניים. עכשיו הכל מהר בבעית השנייה, אני אומר, אם אני סוגר עכשיו, אתה חושב שאני גנוב. ילדי. איך אבל, עכשיו כאילו, עכשיו דיברתי איתה, כאילו. מה, אני סוגר את העיניים? עכשיו זה הכל בבעית שנייה. ואז בא לי מהר פסוק. עדיף אדם יקרא שוטה כל ימיו, ואל יהיה רשע שעה אחת לפני המקום. מה עשיתי באותו רגע? אמרת, את שומעת, תביא לי כרטיס לך לנתניה? בואי נא חבר'ה, אחים. הרגשתי אז אותו יום, מה זה חיבוק מרבנו? מה זה להתחיל מההתחלה? תיתן ליצר לאכול אותך לא עם מה שעבר, ולא עם מה שיהיה. עכשיו תעשה טוב, כי זה הנקודה שלך. השם יברך אתכם, אמן כן יהי רצון. בך רבנו נגלה, בך רבנו נשמחה. הבת של רבנו חלמה עליו, היא באה לרבי נתן, שומעים? אמרה לו, חלמתי על אבא, חלמתי על אבא. אמר לה, מה חלמת? חלמתי שראיתי אותו בא, אני והולכים לקראת בית כנסת, ומלא גיבורים עובדים עם קרשים, ואומרים, רק הוא יגיע לפה, תראה מה נעשה לו. ואז אמרתי לו, אבא, תראה מה הם רוצים לעשות לך. ואז הוא ענה לי, עד הבן אדם הראשון, יש לי כמה צעדים. ואז הוא הלך לבן אדם הראשון והוא זז. השני זז, והשלישי זז, הוא נכנס לבית כנסת. רבי נתן תפס את הראש ואמר לה, עוד תזוי! זה רבנו. זה הוא מכניס לנו. שאיפה שאתה רואה קיר תלך, הוא יזוז. מה זאת אומרת? אם אני לא חס משהו, מה אתה כן יכול לעשות? לרצות אתה יכול. תרצה, הוא יזוז! אטרף, תעשה מה שאתה כן יכול. 3 צעדים יש לך? תן אותם אחי. תן! ללכת לשדה אתה יכול? גם בלי דיבורים, לך לשדה. עשית מה שאתה יכול, השם יגמור מלמעלה. רבנו שעד בכל צדו, אין שום ירוש, אין שום ירוש. רבנו שעד בכל צדו, אין שום ירוש, אין שום ירוש. אוי, מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה, אמן. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה, אמן.
צ'צ'יק היה בגיל 90. אני ראיתי אותו, זכיתי. פעם מאחד גדולה אנש, קדוש עליון. זכיתי לראות אותו, בית ופעם צדקה. יש לך לדעת בתשובה. תהיה. הוא בא לו בגיל 90, הוא לא יכול לזוז כבר. אז מישהו מהאנש בא לו ואמר לו, חושב שעכשיו, אמר לו, הרב צ'צ'יק, אין מקווה, תראו מה ענה לבן 90. אמר לו, מה אתה מדבר איתי ממקווה? קם עשה לו ככה, רבנו נחמן בן פייגה, רבנו נחמן בן פייגה! ניצחתי, ונצח, גמרתי